היי אתה צ'יקי בלוף, תגיד, בלי לשקר אתה לא יכול? קאנטרי גלי גיל נפתח לקהל ב-1988, לאחר שהוחקר ב-1986 לגבי בן גלים ל-49 שנה על ידי ראש העיר שמחה מילר. חיים צורי לא היה אז אפילו חבר מועצה, הוא נבחר לראשות העיר רק בשנת 1993. אחד הפרויקטים הראשונים של צורי היה הקמת הספורטלי, הן כדי לאפשר ליותר תושבים פעילות נופש ופנאי, והן כדי להוזיל את מחירי גלי גיל. גם חריגות יהודי השימוש נעשו טרם כהונתו של צורי, ולא בתקופת או על ידי צורי. המאבקים המשפטיים, גם בנושאים אלה, בין צורי והעירייה לבין היזם גבי בן גלים, אינם ומעולם לא היו סוד. כל שאר הקשקושים הפיננסיים שלך לא שווים התייחסות. כבר הוכחנו בעבר עד כמה הם מסולפים. יכולת להגיע להסדר עם רמי לתשלום החוב בפריסה לעשרות שנים, כמו במקומות אחרים, ולחדש את גלי גיל כפי שהבטחת לציבור לפני הבחירות. אבל אתה כנראה מעדיף להתחשבן עם צורי, אפילו על חשבון טובת העיר, וכנראה גם מעדיף בניית בנייני מגורים או מסחר על פני מרכז נופש רחב ידיים. ושוב מתחמק ממילוי הבטחותיך לפני הבחירות, ולא בפעם הראשונה.